סוף סוף הגיע. בוא נפתח. אני לא מבינה, זה מושלם. אוי גאד, זה מושלם בטירוף. לכם יש למדוד את זה רגע. תדאם. אוי אוי אוי. יואו, תקשיבו, אני גם את זה בטח. אני זמנתי את זה ולמה זה נראה ככה. אז תקשיבו. בימים האחרונים אני מרגישה שאני לא רוצה את חבר שלי. והוא מחריץ אותי כבר. אני באמת שכבר לא רוצה את חבר שלי. היי בסטי, מה את עושה כאן? אוקיי, הזמנת אותי. ולמה את נראית ככה? למה את לא עונה? נו! מה את עושה פה? אני באתי אליך, את לא זוכרת שקבענו, אבל לא היום. מחר נפגש. אז בי, אז היום. ולמה זה נראה ככה? אני צריכה להבין. נו, תספרי. זה בגללנו. אני רוצה להיפרד מחבר שלי. ולמה את חושבת שתיפרדו ממנו ככה? כי... הוא יחשוב שאני... כן, זה מה שרשום פה, ואני לא מתכוונת כלהליב. נו באמת. נו, תלבשי את זה. אולי פשוט תגידי לו. אני לא יודעת. זה לא נראה לי יפה מצידי. את רוצה שהוא פשוט יבגוד בך מצד זה ושיגיד את זה לכולם? שיגיד את זה לכולם, אתה ספרי את זה לכולם, נכון? תשמחי אליי. אני אספר את זה לכולם, אבל יש כאלה שלא נראה לי אמינו שאת לא רזה. תשמחי אליי. מתי הוא בא לפה? עוד ממש כמה דקות. טוב ללכת, נראה לי. בטוחה 100% שאת עושה את זה? כן. טוב, ביי. ביי. אומי גאד, היא כל כך צודקת, הוא עכשיו יגלה את זה לכולם, מה אני עושה פה, יואו. אומי גאד, עוד מעט בא, אני חייבת להתארגן. היי. היי. מה זה? זה? אם קצת שמנתי? כן, קצת ממש. אני לא רוצה אבל את זה. זה בעיה ממש? די, אני בואי תפשי את המים, זה נראה לי יותר. איפה אני כזה? זה גם אני פחות מסכם. לא, אסור לי ללבוש. סליחה. טוב, תראי, אני לא רוצה להיות מאחד הבנים הרעים האלה שפשוט נפרד בגלל זה. מה? מה? שום דבר. תראי, אני... תקשיב. אני לבשתי את זה כי אני מרגישה שאני רוצה להיפרד. למה? כי לא יודעת, אישי. אתם מרגישים שאתם כמו כזה חברים. אתם נראה שאתם יותר רוצה להתחבר עוד בנות. נכון, אבל את החברה הכי טובה שלי. כאילו מהבנות. אני יודעת, אבל לא כזה בא לי. הלו. היי, אתה מספר לזה? אני צריך לספר. טוב, אז כן, אני מה זה רוצה אותה? את יודעת, הבנתי שאתם החברים הכי טובים. יופי, הבנתי. כן, אני... אני שיבה להגיד, אין לי. אני יודע שאין לך. אוקיי, כן, אנחנו נלך מפה. לא רגע, תקשיבי. או, מה את רוצה להגיד לעוד? אני מה זה מצטער שאני... אני בכלל לא... זה לא שאני מצטער, אנחנו שנינו בכלל רוצים להיפרד. יופי! יופי, יאללה. לא, רגע! טוב.
כי יש לך בן אחר, נראה לי, אני... אנחנו הבנו שער לחט. לא, רגע. טוב, אז אנחנו נפרדים. כן. אני באמת שאין לי מה להגיד. גם לי. טוב, יאללה, בוא. טוב, טוב, ביי. איך סמי, מה היא עושה לנו באמצע השיחה? איך לא אכפת לי שאנחנו פשוט נפרדים? יואו, יואו, אני יושב באמצע את הענה הזאת. אה, אני חייבת לשטוף פנים. יואו, עוד רגע בכיתי את החיים שלי והיא פשוט רק רוצה לצחוק. אה, סבון, יופי. ידיים. יואו, היא רק מצבלת אותי כל פעם. יואו. אני לא סובלת את העדה הזאת! אני לא יכולה לסבול אותה, היא פשוט עולה לי על הצבים! יואו, אין גם מה לאכול! אני אוכל שזה, אני פשוט אשתה, יואו! בגלל העדה הזאת אני מתעצבנת עכשיו. לשתות, לשתות אני אדירה! אני מעצבנת אותי דרבב! יואו! הלכת לחדר. איך הלכת נפרדת להם? כן, זאת עם הילדה המצבנת הזאת. אז זאת, אוי, נו. מי אלה פה? מה אתן רוצות? ואיך נכנסתם? עבודה במדעים? נכון, לא ויואו. אני אקח להם, כן. אה, זוזו, זה מהיום הסוסטנציה שלנו. אבל זה... זה בית שלי! נכון, שבו בצד. יואו! מה אתם רוצות? אנחנו בעיקרון רוצות... נו מה? אנחנו רוצות את הבית הזה. אתם לא תקבלו אותו. אנחנו כן רוצות אותו. יואו! אני אקח את הכנל. אתם יודעים מה? מה? אנחנו נעשה פה את מה שבא לנו ואז נלך? לא ולא עובד ככה, יאללה ביי. לא, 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 לא. נו מה? מה? נו יאללה, זרמי. לא, לכו כבר. טוב, יאו. נו, לכו, לכו, לכו. יואו, הן עולות לי על העצבים! היי, יוש, מה שלומכם? הכל בסדר, כן. רק רציתי להודיע לכם שאני מה זה צלחת את הבנות האלה שעצמו בבית? כנל, כנל. תקשיבו, ראיתי את עומרי יוצא מהבית עם חברה שלו. אני יודעת, אנחנו נפרדנו, יופי, כן, אתם לא נעים זוג. סליחה! כל בסדר. טוב, יקרה נגמרת העונה. כאילו, פרק אחד של... סדרה, סדרה, לא נמצאים על השם, כן. בקרוב תכירו את כל השחקנים, כי... ויאללה, ביי, אוש!